כבוד מעלת רבנית, רבנית אליהו שמשמידה בחייה, כבוד יושב ראש אמונה בארץ, גברת סדליצקי שמשמידה בחייה, כבוד יושב ראש אמונה בירושלים, חברת עיריית ירושלים, מר פינטון שמשמידה בחייה, כבוד הנשים הנמצאות כאן, המאזינות והצופות. במודעה כתוב שצריכים לדבר על מסירות נפש של נשים. ויש במסירות נפש בכלל של איש, של אישה, שני מישורים. יש מסירות נפש, מה שכולם מבינים מסירות נפש, ממש, להיהרג ולמות על קידוש השם. ויש מסירות נפש של אישה שהיא מתמדת במסירות נפש כל ימי חייה. והמסירות נפש השנייה הזאת היא יותר חשובה מאשר מסירות נפש הראשונה. אנחנו לא מזלזלים חד וחלילה בשום מסירות נפש, אבל כשרוצים לדבר על מסירות נפש, על מה האדם שצריך לשאוף האדם, אז לשאוף למסירות נפש בחיים. נכון שחז"ל אומרים נשים ודאי חייבות בחנוכה, מצוות חנוכה, ודאי, ביטוי כזה לא שכיח בגמרא. והגמרא אומרת ודאי חייבות, ולא רק זה, גם מוצאות את הבעלים מידי חובה. אם הבעל לא בבית, אז האישה יכולה להדליק ולברך ולהוציא את הבעל לידי חובה. שואל רש"י, מה זה ודאי הזה? ודאי חייבות? אז אומר רש"י שהנס נעשה על ידנו, מפני שהיוונים גזרו לתמות את עם ישראל, אז הם גזרו שכל כלה יהודייה שעומדת להתחתן, אז היא צריכה קודם כל להתחתן עם גוי, כדי לתמות את הנשמות האלה. ואנשים הלכו במסירות נפש. דבר שני, אומר רש"י, הייתה ביתו של יוחנן כהן גדול שמסרה את עצמה ומסרה במסירות נפש גם כן לא להתקשר ולהתחבר עם היוונים. ודבר השלישי, והייתה יהודית. ומה שאוכלים במשך בחג החנוכה, אוכלים מאכלי חלב, הדביבות מאכלי שמן לא מוזכר בהלכה. אבל לבעות מאכלי חלב כן מוזכר בהלכה. גבינה וחלב מוזכר, וכל העניין הזה היה עניין של יהודית, אנחנו מיד אולי נאמר את זה בקיצור. ולמרות שזה לא היה בתקופה של חנוכה, היה תקופה שלפני כן, אומר רבן איש חי, מכיוון שהיה מלך ממלכי יוון. אבל בספר חשמונאים, כשכתוב שהיוונים גזרו לא למול את הבנים, לשמור שבת, לא לשמור ראש חודש. הרי ברור שכוונה שלהם בראש חודש, מה יש להם בראש חודש עם הגברים? מה יש להם הגברים בראש חודש? אומרים מהלל ואומרים מוסף, זה הכל. אבל לנשים יש בראש חודש מעלה מיוחדת, שהן לא עובדות מלאכות קשות בראש חודש, וניתן להם הדבר הזה כיוון שהם לא רצו לעבוד לעגל. קיבלו חגים מיוחדים של המסירות נפש שלהן. אז לכן היוונים התחילו ללחם נגד אנשים בניין של ראש חודש. אבל אנחנו חושבים שברית מילה זה ברית מילה, גזרו על הגברים. וכתוב כך, בזמן שאנטיוכוס גזר גזרות שלא ימולו את בניהם, הנשים אשר הן מלו את בניהן, אף על פי שהומתו אחר כך על פי המלך. לקחו את העוללים ותלו אותם בצווארם ומלו אותם ולא חשו מהריגה. מסירות נפש של ברית מילה, ברית מילה, בעל חייו, אבא חייו. במקרה של ציפורה, ציפורה הייתה חייבת להציל את משה רבנו, אבל זה תפקיד של הבעל, של האבא. אז האבא הלך להתחבא במערת צורים. האנשים שמסירות נפש שלהם לקחו את הבנים וידעו שאם יתפסו אותם אז יהרגו אותם, לא אכפת להם. ולא רק זה, ההוראות היו להפיל אותם מהחומה, כלומר לתת להם איזה מין עונש כזה של קשה מאוד, גם חנק וגם סקילה וגם כל מיני יישורים קשים. ובהמשך החשמונאים כתוב
שמצאו מספר נשים אשר מלו את בניהם ויקשרו את הילדים על דדי אמותיהם ויעבירו אותם ברחובות העיר ואחר כך שמתו אותם מעל החומה והאנשים התחבאו במערות סביב העיר לשמור את השבת. זאת אומרת, המסירות נפש בעניין מצוות ברית מילה, כשגזרו היוונים את הגזרה שלהם הייתה, כי אמרו שהברית מילה זה מלכד את עם ישראל ומבליט אותם ומרחיק אותם מאומות העולם, ועל זה הם צריכים להילחם. אבל כשאנחנו נקרא את העניין של אותה אישה ושבעת בניה, היו שתי נשים עם שבעת בנים, הייתה חנה ושבעת בניה המפורסמות בזמן חורבן הבית, והייתה אישה צדקת בזמן אנטיוכוס וחבריו, גם כן הייתה עם שבעת בניה, אבל כאן היה ביטוי מיוחד של מה תפקידה של אישה, מה התפקיד של אם בישראל. בא אנטיוכוס ואומר לבן הבכור, בני, מה אתה רוצה? אני רוצה ממך תאכל חזיר, אחרת אכה אותך בשוטים, אכה אותך במקלות, ואם תאכל חזיר אעשיר אותך, אגדל אותך, אפאר אותך, ארומם אותך, ולא אשלח אותך לקלחת של אש. אז אומר לו הילד הקטן, תעשה בי מה שתעשה בי, לא אפר את חוקות אבותיי. אחרי זה בא המקרה השני, המבין השני, האש היה מוכן, הוסיפו עצים על האש והביאו את הבן ויאמר, ראה בני, חוץ על עצמך, חוץ על נפשך. אומר הבן, תעשה לי כמו שעשית מבן הראשון ואני אשיר את השיר של משה רבנו, אז ישיר משה. וימרטו צערות ראשו ויפשיטו את עורו מעל בשרו, והאימא רואה. בא אנטיוכוס ואומר לו, התאכל מבשר חזיר הבן השלישי? ויאמר, לא אוכל. ויאמר לו, אני אעשה לך כבן הראשון ובן השני. אמר לו, מתנו ונמות עבור תורתנו הקדושה. התפלא המלך על אומץ לב הנער, על המחובות שהם סובלים. קרא את הבן הרביעי, יסר אותו בשוטים, בעוד נפשו באפו, אמר, טוב לחצות בהשם. בא המלך אומר לאישה, אישה, תחוסי על בנייך, את רואה שנשחתי ונהרגים, אולי תקומי ותשפיע עליהם ותדברי איתם. ותאמר האישה, באנטיוכוס חשב בליבו שיכול להשפיע על האישה, ותאמר האישה, כן, אדבר איתם, אבל בלשוננו. ואנטיוכוס חשב, הנה, הצלחתי להשפיע על האישה, ויקח את הצעיר, ויאמר לו, אתן לך מחמדי עולם, אעשיר אותך, ואגדל אותך, ואפאר אותך, וארומם אותך. וטען האישה, ותאמר לאנטיוכוס, כן אעשה. ותאמר לבנו, שמע בני, תשעה ירחים נשאתיך בבטני, שלוש שנים מנקתיך, סילד ילד בן שלוש שנים, ובעמל ועשב גידלתיך עד היום הזה, ואתה לא תרחם עליי פעם אחת? הבטנה השמיים, בראה צבא השמיים וכוכבים, בראה את מי שברעם, בני, אל תשמע לרוצח הזה, בני, שמע בקולי. ותאמר האם, ראש כל דבר, אלוקים ברא תבל, הוא יוצר האדם, הוא ישיב לך כחסדו וישלם להם כגמולם. ויאמר הילד הקטן לאמו, אמי, למה ככה תדברי? מה את חושדת, מה את חושדת בי שאני לא אשמע בקולך ואת צריכה לתת לי מוסר? אז כתוב, וכשמוע המלך דבריו, ויוסף לחלות אפו, ויענה אותו קשות, כי חרה מאוד על דבריו,
וחרה מאוד על דבריה של אותה אישה שלא שמעה בקולו וזלזלה בו. וימת גם הוא כאחיו, וישם על אלוקים מבטחו, וגם את אם הבנים המיתו לאחרונה. ועתה רב לנו מקורבנות הגויים ומחזריותם הקשה. עומדת אישה ושכנעת את הבן, במה משכנעת אותו? אני גידלתי אותך, אני רוממתי אותך, אני העלתי אותך, אבל לא אני. השם אתה לך נשמה, השם אתה לך את הכוח, הלוקים אתה לי את הבריאות. אתה צריך לשמוע לכל השם. על זה המסירות נפש של יהודית לחנך את הבנים. אבל זו אותה יהודית, לא היהודית המפורסמת, הייתה יהודית אחרת. והיהודית הזאת, השנייה שאנחנו מדברים עליה, שבספר בכתובים האחרונים בחשמונאים מוזכר עליה, הייתה בתקופה, אמרנו, שתקופה של לבנים, והיה מלך גם כן שונא ישראל, וגם כן נתן הוראות להשמיד. הייתה עיר מסוימת בארץ ישראל, קרוב לבית שמש בשם ביטול, וגם צרו עליה, וחייבו אותם לעבוד עבודה זרה ולאכול חזיר ולחלל השבת. אז עמדו והתחילו להתפלל לקדוש ברוך הוא. בא האויב וצר על העיר, ולא היה להם מה למשתות. עמדו והתפללו לקדוש ברוך הוא, ולא ענה להם. עמד ראש הקהל שמו עוזיה, ואמר למלך היווני, אמר לו, תן לנו 5 ימים, אם השם ישמע את תפילתנו ויביא לנו גשם, הנה מה טוב. אם לא, אנחנו עבדים לך ונכנע לך. והיה, אם יעבורו 5 ימים, ונעשה ככל אשר דיברתם. סמכו. והייתה אישה אלמנה, יהודית שמה, וכתוב כאן בת מררי, כל הייחוס שלה, ותעש לה חדר קטון בעלייה, ושם לבשה בגדי אלמנותה, בתבקה, בצום, וחגרה שק. רק ביום שבת, או ביום ראש חודש, או ביום מועדים, אתה לובש את בגדי תפארתה, והלכה בדרך השם, ולא מצאו בה שום דבר. כשמוע יהודית דברי העם המתעוננים, ותשלח ותאמר לעוזיה, עוזיה, איך אתם מנסים את השם? התחת אלוקים אתם? אם תיתן לנו גשם, אנחנו נהיה בסדר. אם לא, אנחנו נכנע לאויבים. זה נקרא מנהיג. זה נקרא דרך של הקדוש ברוך הוא. אתם בוחנים את הקדוש ברוך הוא? אתם מנסים אותו? הן חקרי לב האדם לא תבינו. הגינותיו לא נגלו לכם. איך תמצאו חרקי כבורה? איך אתם מעזים ככה לדבר? אישה אלמנה למנהיג של אותו מקום. אחרי זה דיברה מוסר. ביען עוזיה ויומר, כנים דברייך ואין בהם נפתל ועקש. התחרתי, את צודקת. עומדת אותה אישה, רוצה להציל את עם ישראל. אז היא מתפללת, אלוקי אבי שמעון, אתה נתת חרב בידו להינקם בבני נחר, אשר חללו את אחותו הבתולה, כלומר, בשכם, המתת שריהם, ואתה השקיף ענה וראית את המוני אשור והמוני היוונים המתפארים על רכבם ועל פרשיהם, הנשענים על חנית, חץ, קשת, על קלע, ולהכירו ולהדעו שמך הגדול. באו לחלל מקדשך, לתמת משכן השם, לנטוץ את הקורבנות, לחלל בנות ישראל, ראית גאוותם, שפוך חמדך עליהם. תן מרמה בלשוני לסכל עצת עבד אל אדוניו, כלומר רוצה כוח להיות שקרנית. כל חיה הייתה מדברת אמת, ותן היא רוצה ללכת למלך היווני ולשקר עליו, לרמות אותו. לומר לו שהיא רוצה להיות בדרך של היוונים, להשתחוות. ובסוף תפילתיו אמרה כך, כי לך כוח ולך גבורה ואין צור
זולתי אלוקנו. עמדה להתחנן והלכה. נכנסת למלך ומדברת איתו ומשפיעה עליו ואומרת לו כך, דע לך, תראו זה גבורה, אתם צרים על עם ישראל, כל עוד שעם ישראל שומר תורה ומצוות לא יאונה לעמו כל רע, ואם חטאנו אנחנו נמסרים בידך. ואומרת לו, תשלח מלאכים את זקני ירושלים ותראה שמתפללים ושומרים תורה ושומרים מצוות, וגם עליהם אתה ציווית שלא ישמרו תורה ומצוות, ואני שפחתך יודעת, נמלטתי עם הדבר הזה, באתי אליך, אחדה לך, אם ישראל ישמרו תורה ומצוות, אתה לא תוכל עליהם. ואני אבקש ממך לתת לי לצאת ולראות אם הם שומרים תורה ומצוות. והיה, אם מתגלה את פשעם, כלומר לא שומרו תורה ומצוות, ובאתי והגעתי לך ויצאת למחנה וניצחת. אומרת, אני עדיין משאיר את התייה, אני אדם שומר תורה ומצוות. אני הולכת לראות אם עם ישראל שומר תורה ומצוות. אם שומר, אין לך מה לעשות. ואם לא שומר, אז בוא תלחם, אני כבר אהיה כמו כל היוונים. אז זה המרמה שביקשה מהקדוש ברוך הוא. אז אחרי זה באה ודיברה איתו ואמר לה שרוצה לשתות ורוצה לאכול ותנה לו מאכלי גבינה. ותאמר יהודית, אשתה כדבריך, כי מיום חלדי לא נתחבטתי בזאת לשבת ליד המלך ולאכול, ותבכה במסתרי לבבה. אומרת דבר והיא בצער עצום. עומדת ואומרת כך, השם אלוקים, בידך כוח, בידך גבורה, ראית מעשה שפחתך, אני רוצה להרים קרן ירושלים, הנה קרבה העת להושענו ולפדותינו ולנתת נקמה בגויים. אומרת, ריבונו של עולם, אני לא יודעת להחזיק חרב, לא יודעת להילחם, לא יודעת להרוג, אני אחוד בציצית ראשו ואחוד ביד השנייה והחרב, ואתה תקה ביד חוזקה את החרב מהידי על צווארו. עומדת בתפילה, אני לא יודעת מה לעשות. הרגה אותו. אז חשבנו גמרנו, הרגה אותו. היא חוזרת לעיר ואומרת להם, אומרים לה, ברוך השם אשר מגן צרינו בידך, ועוזגה אמר יהודית, ברוכת ביתי להשם, ברוך תעמך מכל בנות הארץ. אומרת לו, הכל בסדר גמור, אבל אחר תשמע הלאה בקולי. ממשיכה להגיד לו איך לחנך את ילדי ישראל, את עם ישראל, ולא למהר, והולכת ואומרת, ישנו גוי אחד ערל בשם אחיור, תקרא לו שיראה את הניסים האלה, ואחיור הזה בא ורואה, ומתחרט וחוזר בתשובה, מלט בשרו וחזר בדרך השם. אז התחילה לדבר איתם, אמרו, אל תמהרו, תעשה את זה רק מחר, שכנעה אותם איך להמשיך את ה... איך להנהיג את הציבור, את העם. וכך היה. ועמדו העם, בתשר יהודית את השירה, המסירות נפש שלה, שחוזרת ואומרת, ועתה אני חוזרת לבגדי אלמנותי. עשיתי מה שעשיתי, תפקיד מסוים. אז אני צריכה להיות המנהיגה, לא, אתה עוזיאל, אתה היית, אני צודקת, אני חוזרת בגדי אמנותי. אתם תמשיכו בדרך שאמרתי לכם, בדרך השם. זה המסירות נפש, של חלק ממסירות נפש של נשים. אבל יש מסירות נפש עוד יותר גדולה. אומר הרב בעל בן ישחה בספרו חוקי הנשים, כשרצה להדפיס את זה בחוץ לארץ, אסרו עליו להדפיס ספר כזה, מכיוון שחוק אסור, ספר חוקים אסור להדפיס, ליהודים היה. אז הוא הדפיס את זה בחשאי, וקרא את זה חוקי הנשים. שמענה נשים, כל אישה ואישה מחויבת להשגיח ולתת דעתה על ילדיה. תפקח עליהם בכל יכולתה, תשמרם מכל קלקול,
תשמרם מעצות רעות, תשמרם שלא ילכו עם חברים הספסופים, שלא יתחברו עם המקולקלים. זה אמר את זה עוד בזמנו. וכשהגיע הילד לבגרותו, צריכה לשמור אותו מכל משמר. ואם ייכנס, שימו לב, למרטף או למחסן, תשאלו, למה הלכת שם? מה לך ללכת למרטף או למחסן? וחייבת לעקוב אחריו, ולראות כל מעשיו, ותיתן דעתיה על בניה, בברכות, באכילה, בשתייה, בתפילה, לא תחשוש מהם. כי הם מתרגל להתברך ולהתפלל בילדותו, כי כשיגדל ימשיך באותה דרך. תן דעתה על הדיבורים שהם מדברים, שלא תצא מילה מגונה מלשונם, שלא ידברו דברי ליצנות, שלא ישבעו שבועות, תתעסק בחינוכם, תלמדם דתם, וכל הזמן תוכיע אותם ולא תשתוק. וצריכה בחוכמה ובתבונה גדולה להיזהר בדבר הזה. וצריכה להתבונן היכן ומתי לדבר את הדברים. וצריכה להיזהר לא בשגעון, אלא בתקנון ובצורה מיושבת. אחד ממשיך הרב להסביר, גם כשיגדל ויתחתן, תמשיך אדם לעקוב אחריו. אומר, וישנם אנשים, נשים אשר חושבות שאין באפשרותם להזיע על חינוך בניה ובנותיה, וטעות הן. האמא נדרשת בכל עת ובכל זמן, ולא תחסיר מהנימוסים, מדרך ארץ, מדרכי הבריות, ותלמדם תורה ודרך ארץ. ואם תמצאת בהם דברים טבעיים, רעים ומקולקלים, תוכיח אותם, ותשנה את טבעיהם, ותוכל לעשות זה. ולא תאמר האישה, אין בידי כוח. אומר הרב, תצליחי בחינוכם, תיישרי אותם, תחנכי אותם, תוציא את האבק מעליהם, ותיתן על ביתה דרך ולימוד, שתלמד מלאכה, תפירה, סליגה, והרכבת כלים, כלומר שלא תהיה בטלנית, ולא תנחנה בטלה. וצריכה למנוע את הבנים ואת הבנות מתפנוקים, מפנוקים, וזכה מאוד להיזהר שלא ילכו בסוד משחקים, הדרכה של חינוך. וכשמגיע לפסוק, גיל יגיל אבי צדיק וילד חכם ישמח בו, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. מנשים תתבוננה. אתם מגדלות את הילד בבטנכם. אתם נולד ישתה, יחיה וישתה מהחלב אמו. ובטובתה יוטב לו, וברעתה יורע לו. והם אשר מחנכות ומגדלות. וכשהילד משתבח, אביו משתבח בו. וכשהילד מבזה, אמו מתבזת בו, שנאמר, ובן כסיל תוגת אמו. וברכת יעקב ליוסף, שאמר לו ברכת שדיים ורחם, כלומר, הברכות אותם, האמא שהעניקה לך את החלב הנקי והטהור, שחינכה אותה בדרך הנכונה. ואמרה לו רחל ליוסף, אתה ילד בני, אתה פרי בטני, אתה אהובי, אתה חבוב ליבי, אני נדרתי עליך, גידלתי אותך וטיפלתי בך. וכן אמרה בת שבע לשלמה, בני, אתה חכם מכל האדם, אתה חכם מכולם, אבל לא יותר ממני. תדע לך שאני התפללתי על כל הזמן ונודרת נדרים, כל נשות אביך היו מדברות ומתפללות שרוצות שהבן יזכה לקצר מלכות. אני עמדתי והתפללתי לפני בורא ברי עולם שיתן לי בן שישמור דת, לשמור תורה, מלא מצוות, מלא חוכמה, ירות לחוכמה, יחזיק בהלכות הנביא, ילך בדרך משה רבנו, לא יסור ממנה, לא ישכח. אומרת בת שבע לשלמה, ראה בני, המקום חמל עליי, נתן לי מבוקשי, הראני בעיניי, בן חכם, שמור דרך אבותיך. ולא לחינם כתוב על אמו של רבי יהושע בן חנניה, אשרי יולדתו, החשיבות והמעלה. באים חז"ל, אותו נכון, בא רמב"ם ורמב"ן, ומביאים תוך דברי הגמרא מחלוקת, אם הנשים חייבות להתפלל או לא חייבות להתפלל. אם זה מצוות עשר שהזמן גרמה והאישה פטורה מתפילה,
או שזה אין מצוות עשייה. נכון שכתוב ערב ובוקר וצהריים אשיחה ואהמה וישמע קולי, כתוב בפירוש את הזמנים, אז לכאורה זה מצוות עשייה צד מנגרמה. אבל לעומת זה הגמרא אומרת תפילה רחמה, ונשים לאו רחמה בעיין, רק הגברים צריכים רחמים, אנשים לא צריכים רחמים. בא הרמב״ם אומר כך, כתוב בתורה ולעובדו בכל לבבכם, כתוב ואהבתם את השם אלוקיכם ואהבת את השם אלוקיך. אומר הרמב״ם, איזו עבודה? זו תפילה שהיא עבודה שבלב. לפי דעת הרמב״ם החיוב להתפלל על הגברים ועל הנשים זה דאורייתא, אבל מה אומר הרמב״ם, אין חיוב להתפלל את כל התפילה כולה, את כל ה-18. אם אומר אדם, נדבר כרגע על איש וכן על אישה, אם אומר אדם בקשה אחת ביום, הודעה לקדוש ברוך הוא ביום, יצא ידי חובה מדאורייתא. אבל תקינו חכמים ואנשי כנסת הגדולה שכל אחד ואחד יתפלל חי ברכות כל יום ויום, ואדם לא יכול לומר אני פטור מהדבר הזה. אנשים, יש מי שאומר שאישה חייבת להתפלל 3 תפילות ביום, ויש קיצוני מי שאומר תקום בבוקר תגיד מודה אני לפניך שחיית אותי ופרנסת אותי ואתן לחיים, יצא ידי חובה. יש קיצוני לכאן וקיצוני לכאן. אומר המשנה ברורה, אומר הכף החיים, בין אם נאמר שזה תפילה רחמים ובין אם נוספר שזה תורה, חייב אדם ללמד את האנשים להתפלל י"ח, כלומר העמידה, לפחות פעם ביום. כלומר, אנחנו לא הולכים בקיצוניות רק מילה אחת בתפילה, פסוק אחד בתפילה, לא הולכים בקיצוניות 3 פעמים להתפלל, אלא אומרים לאישה, את לפחות פעם אחת ביום את צריכה להתפלל. אם הגמרא אומרת תפילה זה רחמים, ואומרים לאישה, גם לך זכות להתפלל ולבקש רחמים, אז צריכים לנצל את הדבר הזה. אבל לא זאת אומרת, אם אישה רוצה להתפלל גם שחרית וגם מנחה וגם ערבית, הכל מותר לה. למרות שכתוב שערבית לא חייבת להתפלל, אבל היום כמה שלגברים זה נעשה חובה, אז גם אנשים יכולות להתפלל ערבית. לא רק זה, גם מוסף אנחנו פוסקים שאם אישה רוצה להתפלל מוסף, יכולה להתפלל מוסף, למרות שיש מי שאומר שמוסף זה קשור עם קורבנות ואישה לא חייבת להביא את הקורבנות. או למשל ברכות של קריאת שמע, קריאת שמע, מהדין קריאת שמע אישה לא חייבת, אישה חייבת לומר אני מאמינה בהשם, אבל עדיף לומר את הקריאת שמע, השם אלוקינו, השם אחד, שמאשר לומר את הביטוי שהיא רוצה לבטות. ברכות של מברוך שאמר עד השתבח יכולה להתפלל, יכולה להתפלל בקיצור מתחילת מאלוקינו אלוקי אבותינו עד סוף עלינו לשבח. יכולה להתפלל את כל השחרית ומוסף ומנחה וערבית, אבל החיוב פעם אחת ביום. יכולה אישה לקבוע לעצמה או שחרית או מנחה או ערבית, זה יהיה פעם אחת ביום. וכשתקבע לעצמה שחרית או ערבית או מנחה, זה לא משנה, אז מראש תאמר בלי נדר. נפקא מינה, שבמקרה קבעה תפלל שחרית ובבוקר שחרית עסוקה ולטרודה ולא יכולה, אז מנחה, תפלל ערבית. אחרת אם תנהג 3 פעמים בבוקר, אז זה כמו נדר. הכי צריכה להגיד בלי נדר. ויש הבדל בין אישה שגילה להתפלל, נגיד דוגמה שחרית, לבין אישה שגילה להתפלל מנחה. נגיד דוגמה, אישה קיבלה עליה להתפלל כל יום מנחה. אז ביום חול, קמה בבוקר, אותה לשתות קפה וחלב, ותשתה. אלא אין שום הפרעה, אין שום הגבלה. איש קם בבוקר רוצה לשתות קפה וחלב, אומרים לו אדוני, אסור לך, קודם כל תתפלל, ואחר כך תלך לשתות. רק אם אדם אומר אני רעב, אני צמא, הכתוב בשולחן ערוך, הרעב והצמא בכלל חולים הם, אז זה חולה. זאת אומרת, אם אדם עובר ברחוב ביום שבת בבוקר, ורואה שאיש, לא משנה, איש או אישה יושבים בגזרה,
ושותים קפה עם חלב ועוגה לפני תפילה, אז יאמר, תראה, כתוב בשולחן ערוך, מתי מותר לכם לאכול ולשתות, אם אתם חולים. אז צריך לומר להם רפואה שלמה, במקום בתיאבון. הם חולים, לא יכול לסבול, אז שותה. אדם חולה רוצה לקבל כדור נגד המחלה שלו, אז שותה את זה ליד ברד במטבח, לא בגזוסטרה. אם כבר אתה רוצה לאכול ולשתות, כמו שאתה לא יכול להתפלא בלי זה, אז לפחות תעשה את זה בשנאה ולא בפרהסיה. אבל יש נפקא מינה בשבת. בחול אסור לאדם לאכול, לאיש, עד שיתפלל. או אישה שרגילה להתפלל כל יום בבוקר שחרית, גם היא, אם היא לא יכולה להתפלל בלי לשתות, מותר לה לשתות. הבעיה באה בשבת. בשבת הדין כך. אישה שרגילה כל יום להתפלל שחרית, ובשבת מתפללת שחרית, ורוצה לשתות ביום שבת לפני התפילה, בגלל שהיא צמאה, מותר לה. בלי קידוש. אבל אישה שרגילה לא להתפלל שחרית, ברגע שהיא קמה, רוצה לשתות, אומרים לה, גברת, קודם כל תעשי קידוש. ואחר כך תשתי. למה? מכיוון ש... אדם, איש או אישה שרגילים להתפלל, חובת קידוש לא חל עליהם רק אחרי תפילה. והכן, לפני התפילה יכולים לאכול, לשתות בלי קידוש או לאכול אם הוא חולה. אבל אם כבר התפלל, אז יש חיוב קידוש ולא יכולים לאכול בלי קידוש. ולא יכולים לשתות בלי קידוש, אפילו מים. ועל כן, אז נסכם את ההלכה, שאישה חייבת פעם ביום להתפלל. והיא יכולה לבחור לעצמה מתי פעם ביום. ותמיד תנהג אישה לומר לעצמה, בלי נדר, אני מתפללת. ואם בוקר אחד קמה, והילד זה בוכה, והשני צועק, והבעל ממהר, ולא יכולה להתפלל. שחרית. יש מי שאומר שיכולה להתפלל מנחה שתיים, ויש מי שאומר שחייבת להתפלל מנחה שתיים, וההלכה יכולה ולא חייבת. דבר נוסף, בשבת, אומר המשנה ברורה, אדם, איש, קם בבוקר בשבת, ולא מרגיש טוב, רוצה לאכול עוגה, קוסטה, ללך להתפלל. לפני התפילה, אומר הרב בעל המשנה ברורה, תקדש ותלך ותאכל. אומר הרב כף החיים, אדם לא הגיע הזמן קידוש. מה אני אתן לו לשתות? מספיק שאני אמשל לשתות קפה וחלב, עוד אתה תן לשתות יין? אז אומר הרב כף החיים, אם אתה רעב או צמד מי תפילה, תאכל, תשתה, אבל בלי קידוש. זאת אומרת כך, אלה שסומכים על המשנה ברורה, והם רעבים או צמאים לפני תפילה, אז הם צריכים לקדש. ואלה שסומכים על כף החיים, והם רעבים מוצמאים לפני התפילה בשבת, הם לא חייבים לקדש. אישה שנהגה למשל ללכת לבית כנסת בראש שנה לשמוע תקעות שופר. ולא אמרה כלום, אני בא לשמוע תקעות שופר. אסור לה לאכול או לשתות לפני שהיא שומעת שופר. וגם לגברים אסור לאכול ולשתות לפני שהם שומעים קול שופר, זה דאורייתא. ומה שנוהגים להקל ללכת לאכול ולשתות באמצע, זה לא כל כך דבר חשוב ודבר טוב. אישה יכולה וטוב, לפני שהיא מתחילה לנהוג, להתפלל, תאמר, ריבונו של העולם, אם אני יכולה, אני אתפלל כל יום. אם אני לא יכולה, אני אברך בכל השחר, בלבד. בזה אני אצא את החובה. ואז באמת, אם היא לא יכולה, מכל סיבה שהיא, הולכת ללדת, או בית חולים, או כל סיבה שהיא, אז יכולה להסתפק בברכות השחר. היום לצערנו, אני לא מדבר על נשות אמונה, נשות אמונה, השם ישמור אותה, אני מעריך מהם בטוב, ממשיכות בדרך התורה והיראה, אבל יש נשים שמתביישות שהן נשים, נעלבות שהן נשים. ואיפה מצאו את העלבון שלהן? מצאו בברכה, ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, שאנחנו מברכים, וכשהשם מברכת, ברוך את, בלי שם מלכות, שעשני כרצונו.
אם הנשים היו יודעות מה הברכה הזאת, היו קונות את זה בכסף. ואם הגברים היו יכולים לברך את הברכה הזאת, להתחלף עם הנשים, היו שמחים הגברים. אנחנו לא אומרים, ברוך אתה השם שעשני יהודי. אומרים, ברוך אתה השם שלא עשני גוי. שעשני אנחנו לא יכולים לברך. ברוך אתה השם שלא עשני עבד. אנחנו לא אומרים, ברוך אתה השם שעשני בן חורין. אבל אישה מברכת, ברוך שעשני. אני מברך, בראת אותי, ברוך השם שלא עשית אותי גוי. זה הברכה שלי. אבל אני לא מברך שעשית אותי יהודי. אין לי כוח לברך את הברכה הזאת. אישה יכולה לברך, ברוך שעשני כצונו. נו, לא כדאי להתחלף בברכות האלה? ועובדות אנשים באוניברסיטה בר אילן ומתביישות בברכה הזאת. דבר שני, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא את האדם, אז כתוב שיתעץ המלאכים, מה אתם אומרים? המלאכים אמרו, אל תברא בן אדם, הוא לא ישמע, לא יקיים תורה, לא יקיים מצוות. אף אחד כן ברא אותו. כשיצא לברוא את האישה, לא שאל את המלאכים. ברוך שעשני כרצונו. בלי שאלה, בלי להתייעץ. אבל אני דיברתי לכם על אנשים, אתם דיברתם, אני אברא את האישה בלי להתייעץ אתכם. כי אני חושב שבראתי אישה עזר. עזר לאדם. אז הברכה הזאת שעשני כרצונו, כל כך הברכה חשובה, ויקרת ערך, מעלה שלה מאוד חשובה. ועל זה הם רוצים לזלזל, רוצים לדבר על התפילות האלה. פעם שאלה אמו של בעל הבן איש חי את הבן איש חי, אמו, אמרה לו, יש מצוות שאתה מקיים, ואתה בזכותי באת לעולם, אני הבאתי אותך לעולם, ויש מצוות שהנשים לא יכולות לקיים, או לא חייבות לקיים, או אסור להן לקיים, למשל, תבוא אישה תגיד, אני רוצה להניח תפילין. כתוב על מיכל בת שאול, אתה מניחה תפילין. אז אני רוצה להיות כמו מיכל בת שאול. אז קודם כל, כתוב על מיכל בת שאול, קיבלה עונש, לא היה ילדים בגלל שהניחה תפילין. בגלל שרצה להידמות. באה אישה ואומרת, אנחנו רוצות ללכת לכותל, להתפלל עם תלית. תלית. אז כתוב בתרגום יונתן בן עוזאל, לא ילבש גבר סמלת אישה ואישה לא תלבש סמלת גבר, שאסור לאישה ללבוש תלית. אז יש דברים שאישה רוצה לקיים, לולב, תקיימי, סוכה, תקיימי, פטורה, תקיימי, שופר, פטורה, רוצה לשמוע, תבואי, תקיימי, אין דבר. אבל יש דברים שאסור. זה בדיוק בצורה הפוכה, שגבר לא יכול לקיים מצוות ששייך לאישה. למשל, אדם קונה קמח, והוא לש את זה בבית, הוא בעצמו עבד, לא היה לו מיקסר, בידם שלו הוא לש. אחרי שעבד וטרח ויגע, באה אישה, מאוחר באה הביתה, רואה שהבצק מוכן, אתה לשת, תודה רבה לך. ברכת החלה אני מברכת. אבל אני לשתי, אני התעייבתי, אני לחלחתי את הידיים שלי, אני טרחתי, אני הגעתי. אתה טרחת, אתה הגעת, ברכה, אני מברכת. הזכות לברך על החלה זה זכות של האישה, ולא יכול הבעל להגיד את התירוצים שלו. אז אמו של הרב בעל בן איש חי שאלה אותו, יש מצוות שאנחנו לא יכולות לקיים. אמר לה כך, אם את מחנכת את הבנים שלך שיקיימו את המצוות, בשמיים נותנים לך שכר כאילו את קיימת. ולא רק זה, כותבים עליך בשמיים שאת המצווה הזאת את קיימת כדין וכדת וכדבעה, יותר מאשר הבן קיים. אז מה כדאי לך? לא כדאי לך לשבת בבית, מה שאת יכולה לקרוא תהילים, אתה הרי פעם שאלה אותו אם מותר לבוא בליל שבועות, בליל שוענה רבה לקרוא בתיקון קראת, לקרוא את הלימודים, אז אמר לה בשבועות לא, בשוענה רבה כן, יש סדרים מסוימים. אז ברגע שאמר לה, דעי לך, אם את מחנכת את הבן או את עוזרת לבן שקיים את המצוות, את כאילו קיימת והשכר שלך או יותר גדול, אז שמחה.
פעם רב אחד בא ושאל, בן איש חי אמר לה את זה ככה לאמא שלו, סתם רוצה לפייס אותה. אבל הוא טעות, אמרתי לו, זה טעות. בגמרא כתוב שפעם הקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל. אמר לו למלאך מיכאל, קח גחלת לזרוק על עם ישראל. גחלת מתחת כיסא הכבוד. אמר מלאך מיכאל גבריאל, מלאך גבריאל, קח את הגחלת ותזרוק. אמר טוב. מה עשה מלאך גבריאל? אמר לו לאחד המלאכים, תן לי את הגחלת. אמר, בני תתקרר הגחלת. אז לקח את הגחלת, אמר, תביא את זה, מסר את זה בידו, עביר את זה ליד שנייה. אמר מלאך גבריאל, אולי השם ירחם עליהם בתקופה הזאת. ועדיין נשאר כתרוג. אמרו בשמיים, מי זה לא שומע לציווי של הקדוש ברוך הוא לקח את הגחלת? אמרו, זה גבריאל. אמרו, נזרוק אותך עכשיו. נזרוק אותך מלהיות בשמיים מלאך, אתה לא שומע. זרקו אותו. שם אותו מאחרי הפרגוד. ושומע שמקטרגים על עם ישראל. עומד מלאך גבריאל מאחורי הפרגוד ואומר, שב לכם משקים מקום אחרי שבט, אוכל לחם עצבים, כי ניתן לדידו שינה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי זה אומר את הדברים האלה? אמרו לו, זה מלאך גבריאל אחורי הפרגוד. אומר, מה הוא אומר? איזה פסוק הוא אומר? אמר לו השם למלאך גבריאל, מה אתה אומר? אמר, ריבונו של עולם, שב לכם משקים מקום אחרי שבט, אוכלי לחם עצבים, אנשים קמים מוקדם, באים מאוחר מהעבודה, ואנשים יושבות בבית, ומחכות שבעלים יבואו מהתפילה, מהתורה, מחכות לילדים שהם שלומדים תורה, הם אין להם זכות. אומר הקדוש ברוך הוא לגבריאל, גבריאל, אם אתה אומר שהגברים לומדים תורה, והילדים לומדים תורה, מה אתה לוקח את הנשים? תגיד שהגברים לומדים, והילדים לומדים. אמר לו מלאך גבריאל, ריבונו של העולם, לאיש הוא מקבל שכר, הילד הוא מקבל שכר, אבל האישה, שב לכם משקים מקום אחרי שבט, אוכל לחם עצבים, כן ייתן לדידו שינה. הקדוש ברוך הוא קורא אותם מדידות שהן שומרות על הילדים שלהם, מחכים אותם דרך התורה והיראה. אמר לו השם לגבריאל, ככה אתה אומר? אתה מלמד זכות על בניי בזכות אנשים? כנס בחזרה. הכניס אותו לתוך. אז זאת אומרת מה שאמר בשבחים בעל בישחי לאמו, לא אמר לה, גמרה ארוחה. יש עוד שתי גמות, אני מקווה שאני אצליח לומר אותן. אחת בקצרה ואחת אולי יותר ארוכה. יש בגמרא, ידוע שאתה אישה חכמה גדולה, רבנית גדולה, למדנית גדולה, שאתה לומדת מסכת עירובין, ואתה בקיאה, ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס. אז כתוב שהיו בשכונה של רבי מאיר בריונים. ההגדרה של בריונים, אנחנו לא כל כך יודעים להגדיר את זה. הראשי אומר, בריונים חוטאים. והיו בצערים את רבי מאיר, לא עגים עליו. יום אחד עמד רבי מאיר להתפלל, ושמעה אותו ברוריה, ועמד ואמר, יהיה רצון שימותו. אמרה לו ברוריה אשתו, מה ידעתך? משום דכתיב איתם חטאים? מי כתיב חוטאים? חטאים כתיב. מה אתה אומר שימותו? אלא בערך חמה עליו, שימו לב, אתה תתפלל עליהם שחזרו בתשובה. ואז אינם עמד, התפלל וראה שחזרו בתשובה. זאת אומרת שבאה ברוריה, ביקוח יש בין ברוריה לבין רבי מאיר. אם אתה רואה אדם שהוא לא בסדר, תוכיח אותו, הוא לא שומע לך. תאמר שילך לעזאזל, שימות, או תעמוד ותפלל שיחזור בתשובה. אומר רבי מאיר, מה פתאום אני אתפלל שיחזור בתשובה? הוא יחזור בתשובה. אני צריך לפלל עליו שיחזור בתשובה? אם הוא לא מתעורר, אני צריך לפלל עליו? אומרת לו, אשתו, כן, תתפלל עליו. תתפלל שהשם ייתן לו בליבו, יתעורר. היה מעשה שני.
היה אבא חלקיה בן בנו של חוני המעגל. והייתה תקופה שהיה, לא היה גשם, היה חסר גשם. אז אמרו, כמו שחוני המעגל התפלל והיה גשם, גם אבא חלקיה, אנחנו נבקש ממנו שיתפלל ושירד הגשם. אז שלחו רברן, שלחו תרי זוגה, שלחו זוגות רבנים ללכת לדבר עם אבא חלקיה שיתפלל. באו לבית ולא מצאו אותו. שאלו איפה הוא נמצא, אמרו להם, הוא בדברה, הוא עודר בשדה. לא, הרבנים רוצים שיתפלל. הלכו לשדה וראו אותו עודר, אמרו לו שלום. והוא עודר, והראש שלו על האדמה, כשהוא עודר, ועונה שלום, לא חזיר את הפנים שלו להם, לא מסתכל עליהם. אחרי זה הגמרא מביאה עוד הרבה פעולות משונות, בוא נאמר, במנחות שהוא עשה. ובסוף הגיעו הביתה, והרבנים עוקבים אחריו. כשבאו הביתה, ישבו לאכול, הוא ואשתו. עם הרבנים לא מדבר. אמר לי אשתו, אני יודע שהרבנים האלה באו שנתפלל על גשם. בואי אני ואת נעלה על הגג לפני שיבקשו מאיתנו. עלו על הגג התפלל, הוא בחדת זוויתה והיא בחדת זוויתה, הוא באיזה פינה והוא בפינה שנייה, והרבנים למטה מסתכלים. עוד לא דיבר איתם עדיין. התפללו. פתאום הם רואים שמתחיל הענן לבוא מהצד של אשתו של אבא חלקיה. והשמיים התקדרו בעבים והתחיל גשם. ירד אבא חלקיה, אמר לרבנן, שלום לכם. בשביל מה באתם? אמרו לו, אבא חלקיה, עכשיו אתה אומר שלום, ולמה כשעדרת ואמרנו לך שלום, לא ענית לנו שלום? אז אם ההסתדרות תלמד את הדבר הזה, ילמדו הלכה. כאן כתוב שאמר להם, אני שכיר. אם אני אפסיק לעבוד ואני אגיד לכם שלום, מה שלומך? אז אני אפסיק שנייה אחת מהעבודה, אני אפסיק לבעל הבית. לכן לא אמרתי לכם שלום. טוב, אמרו לו, ולמה עליתם למעלה? אמר, סתם ענינו על הגג. אמרו לו, אבא חלקיה, אתה עלית על הגג להתפלל, אתה ואשתך עמדתם להתפלל. ולמה לא ביקשת אמרנו לאכול? אמר להם, אין, לא היה לי אוכל. אמר, שקר לכם? יש לי, היה אוכל לי ולאשתי, אין לי מה להגיד לכם. שקר עליכם וגיד לכם, בואו לאכול? אמרו לו, ולמה אנחנו ראינו שהענן יוצא מצד של האישה? אז אמר להם שתי תשובות. תשובה אחת, אמר להם, איתתה שכיחה בביתה, ויהבה רפתה לענייה, ומקריביה הנעתה. היא נותנת לחם לאכול לעניים, אז זה יותר נוח. איך אמר בעל בן איש חי? אמר, אישה אופה לחם, אישה מבשלת אוכל. אז היא רוצה שהלחם שאפתה בעלה יאכל, האוכל שבשלה בעלה יאכל, פתאום בעני, ונותנת לו את האוכל שהכינה לבעלה, אז זה מעלה חשובה. לכן, אבל פה תראו דבר אחר, שלכן נצלחת בדבר הזה. ודבר שני, ההוא בריוני דהבו, בתקופה של והיא בשביבותה. אנא, אומר אבא חלקיה, בעין הרחמי דלימותו. היא, בעין הרחמי דלהדרו בתשובה והדרו בתשובה. כאן לא כמו ברוריה. אמר, אני אחרת, אני לא יכול לסבול אותם. היא עמדה והתפללה שיחזרו בתשובה, שהשם יתן בלבן מחזור בתשובה וחזרו בתשובה. אז אם גברים עומדים להתפלל על גשם ולא מצליחים, והשם לא שמע את התפילה של הרבנים, אז אולי הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה של הנשים. אם אנחנו רואים בגמרא
שאשתו של אבא חלקיה עולה למעלה ומפללת ושומעים בכל האובה הגשם, אז טוב עושים אלה שקבעו את יום שני הקרוב בשעה שלוש בכותל המערבי, יבואו האנשים לקרוא את התהילים של אותו יום, של יום שני, ואחר להתפלל את התפילה של הגשם, כל אחד ואחד לפי נוסח מה שרגיל בספרים שלו כתובים, אחר להתפלל לקדוש ברוך הוא שישלח לנו גשמי ברכה, וכמו שהשם ענה ושמע לתפילה של אשתו של אבא חלקיה, גם הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה של אנשים שמתפללות, בעיקר שמתפללות לפני הכותל המערבי, דבר חשוב מאוד. מסירות נפש. אישה שבעלה לומד בישיבה והולכת לעבוד חצי יום מורה, מסיימת את העבודה שלה, באה הביתה, מטפלת בילדים, דואגת לילדים שיתפללו, שיאכלו, אין לך מסירות נפש גדולה מזו. לא צריכים למות, אפשר לחיות במסירות נפש של תורה. אישה מביאה ילדים בעולם, מפקחת עליהם, לא משאירה אותם להסתכל בטלוויזיה או לשמוע רדיו כל הזמן, והיא הולכת לטייל, או מביאה איזה עוזרת שתשב עם ילדים, והיא צריכה ללכת לפה, צריכה ללכת לפה, צריכה ללכת לפה. אני לא אומר שלא תלך, מותר ללכת, יש על חתונות ומסיבות של משפחה, מותר ללכת, אבל לא כמו שאומר שלמה המלך בביתה לא ישכנו רגליה, כל ערב צריכה לצאת מהבית וכל ערב הילדים נמצאים אצל העוזרת. אז מה ילמד הילד הזה? מה תלמד הבת הזאת? מה תלמד מהעוזרת? מה עושה העוזרת? אם מביאה עוזרת שקורת הילי, אין הרבה עוזרות כאלה, אבל הם מתחילים להם טלוויזיה, הם לא של ירדן, של פלסטין, הם לא של עזה, של מצרים, או של חוץ לארץ, כולו תועבה. ככה מחנכים ילדים? זה מסירות נפש? המסירות נפש האמיתית, לקחת את הילד, לקחת את הבת ולחנך. לא תאמר, אמא, טוב, הבעל, אני פטורה. איך לא פטורה? החינוך מוטל על אישה. הלימוד תורה חייב על הבעל. ואם הבעל לוקח את התפקיד של החינוך, עוד אין מה טוב, אבל הבעל תמיד עסוק, או בשיעורי תורה, אם הוא בן ישיבה, או אם הוא עובד, הוא צריך פרנסה יותר, שעות נוספות, אין לו זמן להגיע הביתה, הביתה הוא עייף ורצות, הולך שוכב על המיטה, אני יודע, עם תפילה, בלי תפילה, וצריך בבוקר אפשר להעיר אותו, קום להתפלל, ללך להתפלל, או בבוקר להעיר אותו, ללך ללמוד תורה, או שאר דברים, גם זה מסירות נפש, גם זה מסירות נפש, אבל המסירות נפש האמיתית, מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאנשים, מה שהתורה רוצה מהאנשים, ואתה קום בעוד לילה. כמה אישה מוקדם, מכינה לילדים לאכול, הם רואים שהאימא עוזרת להם, מכינה להם. תלו ידיים. תברכו, ברכת המזון. ילד חוזר מבית ספר, עייף, רעב. בוא לאכול. לא, לא, אין לאכול. תלו ידיים. תברך המוציא, תברך בת המזון. ככה לחנך את הילד עוד מקטנותו. אם מחנכים את הילד כך מקטנותו, זו מסירות נפש של אישה. באה בת שבע, אומרת לו לשלמה המלך, מה בר בירי ובר בטני? מה קרה? בבוקר, ישן מאוחר, אשתו המצריה פיתתה אותו, ישן מאוחר, אז היא רוצים להעיר את שלמה המלך, מתביישים להעיר אותו. הולכים אצל בניהו. בניהו, מה עושים? אתה שר צבא, אתה ראש סנהדרין, מה עושים? מי יכול לצפוק בבית של מלך? הלך לבת שבע. אומר לבת שבע, אמו של שלמה המלך, בניהו אומר, אתה יודעת שבניך עוד לא תעורר? אמרה, אני אלך. אני ארוץ. לא נעלה לעניים, נעלה על הבית. והלכה עם חלוק של לילה ורצה. דופקת בדלת, צועקים עליה, דופקת. רואה את שלמה המלך עוד השם, מעירה אותו. לא שומע בקולם, היא לקחת את הנעל בית, צריך להביא אותו מכות. אז הוא פוקח עיניו, באה אשתו המצריה, בת מלך מצרים, אומרת, גברת, את אמא שלו, אבל אני עכשיו קלה, אני אשתו, אני מלכה, הוא מלך, מה את עושה? תעמדי בצד. אז צריך להביא אותו מכות. אז הוא קם, שלמה המלך, עוד לא אמר מודה אני, תופס את הידיים של אמו, לוקח את הנעליים ונושק אותם.
רואה אשתו של המלך, מה? אומרת לו בת שבע לשלמה המלך, אביך היה קם בחצות לילה להתפלל. אני אשתו. אם אתה קם מוחר, מה יגידו אנשים? אני לימדתי אותך. מה ברברי ומה ברבני? אני מתפללת עליך. אני גידלתי, התפללת עליך שיהיה שומר תורה ומצוות, אוהב תורה, מקיים את התורה. יגידו, דוד המלך קם מוקדם, אמא שלו קם מוחר, הוא למד מאמא שלו, וכיסית תוגת אמו. אתה מעליב אותי, אתה שופך את דמי. קום! זה חינוך. זה חינוך. חינוך שהאימא עומדת משגיחה ופקחת על הבן. אבל מה? כמו שאמר הרב, לפעמים כשהבת באה מרוגזת או כעושה ברחוב או כשהבן, את צריך לדעת מתי לומר את הדברים האלה. כשתאכל, תשתה, תברך, אחר תת לו מוסר. קודם כל, תת לו את הדברים האלה, את הדברים של הגשמיות, הנראים גשמיות, ואחר תת לו מוסר. ועל זה הסיכום של הדברים כתוב, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הסכין יסיר ממנה. הנשים, ישמרכם האל, בינו, החכימו בדברים האלה. עיקר הרווח בעולם הזה, בעולם הבא, בנים צדיקים, בנים הולכים בדרך הישר והטוב, בנים שמהללים אותם ומשבחים אותם ומפארים אותם על חינוך שקיבלו בדרך ארץ, בתורה ומצוות. וכבר אמרתי לכם, הייתה אישה שהיה לה תכשיטים רבים, והיה לה אחות, לא היו לה תכשיטים, אבל היו לה בנים טובים. הבנים הטובים עדיפים מתכשיטים. ואמרה לה אותה אחות, אחותי ניצחת אותי, התכשיטים שראית לי את בנייך העיקריים הם ברכה. אז אומר הרב, הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, ישמח אתכם ואת הבעלים שלכם, ותשמחו בחופתם, בחופת ביניכם ובנותיכם, ותשמחו בטובתם, ותראו ביניכם ובני ביניהם טובים ומוצלחים, אבל כל התורח בערב שבת, אוכל בשבת. אדם לא יכול לגדל את בניו, לומר יגדלו, לומדים בבית ספר, לומדים בישיבה, לומדים בבית ספר דתי, לומדים כאן, גמרנו. לא, הבת למדת שם, הבת למדת כאן, לא. אין דבר כזה. החינוך לבת יותר קשה מאשר חינוך לבן. לבן, הבן נהיה בר מצווה, עמד האבא שם ידו על ראשו ואומר, ברוך שפטרני מעושו של זה. אבל בת, כשבגיעה לבת מצווה, אז האבא לא מברך, והאמא לא מברכת. הבעיות מתחילות כשהילדה בת מצווה. כשמתחילה לגדול, אז לא רפטרני מעושו של זה, צריך לעמוד ולשביח ולפקח על הבת ועל הבן, איפה נמצאים כל הזמן. איך מהרב? ירדו למרתף, ירדו למחסן, תשאל. תשאל, תברך, תעקוב אחרי כל המעשים שלהם. אם תורחים, אם יגיעים, אם חנכים, אם מדברים, אם אומרים, אז יש ברכה, יש זכות של אישה להביע את דעתה בחינוך, ויש ברכה בזה שעושה את הדברים האלה. מוריי ורבותיי, כשהרב אומר על נשות ישראל, אז הוא כותב עליהן בצורה מאוד מכובדת ואומר, שאשרכם אתם הנשים סובלות בהיריון, סובלות בלידה, סובלות בהנקה, סובלות באכילה, סובלות בלילות נדודי שינה, כל הסבל הזה, בשביל שתראו בנים שהולכים בדרך התורה והיראה, בשביל שתראו את הדברים האלה כולם. ועד כן אומר, יתאמץ האדם ותאמץ האמא, לא תפנקו ביניכם יותר מדי, תפנקו אותם, אבל לא יותר מדי, אל תתנו להם כסף לבזבז לחינם, ואם נתתם להם ממון, תשאלו אותם מה עשיתם בממון, ויזהר שאדם יגדל את בניו שילכו בדרך הטבע, ולא ייפרד מהרגליו הטובים, ויחנך אותם בדרך הטובה. מפנק בנוער, אדם שמפנק את הנוער בקטנותו, בסוף יקל, בסוף לא יכול, אבל מי שמייסר אותו במילים ובדיבורים, אז בסופו של דבר, הילד הזה יתייסר בקטנותו, וייתן אילן מלא פירות ופירי פירות. ועל זה אמר, אוזן שומעת תוכחת חיים, בקרב חכמים תלון. ועל כן, המסירות נפש הגדולה ביותר שיכולה להיות, זה חינוך הבנים, הדרכת הבנים, ולעזור לבעל לשבת ללמוד תורה. הבעל לומד בשבעה הדבר הטוב ביותר. הבעל עובד, חוזר הבעל מהעבודה, לך לקבוע את תלמד תורה, לך תלמד תורה. המסירות נפש הזאת, זה מסירות נפש. יכולה לומר אישה, אני יושבת כל היום
בודדת, בודדה, באה בעל בערב, שב איתי, תלמד, בבית תלמד, לא תלך לבית כנסת, אל תתפלל. היא שולחת אותו, זה מסירות נפש. ולא מצא מלאך גבריאל, סניגוריה על עם ישראל, רק מאותם אנשים ששולחות את הבעלים שלהם ללמוד תורה, ושולחות את הבנים שלהם ללמוד תורה. ויהי רצון שכמו שאבותינו נגאלו ממצרים בזכות נשים צדקניות, וכמו שבחנוכה נעשה נס לאבותינו בזכות הנשים הצדקניות, נזכה אנחנו לגאולה שלמה, למשיח צדקנו, וזכו לגדל את בניכם תורה ויראת שמיים באושר וברכה והצלחה, ויעשה לכם השם בריאות, וכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו. ויהי רצון שנזכה לראות בבניין בית המקדש בעגלה זמן קריב, ואמרו אמן.